כן, עכשיו לסערות הפוליטיות, וצריך לומר אלו ימים לא קלים לקואליציה. השבוע נדחתה הצבעה על חוק המלצות לאחר שראש הממשלה הודיע כי החוק לא יחול על חקירותיו. סוגיה סביב השבת בישראל, גם הצבעה על חוק המרכולים נדחתה בשבוע, וסיפור משחקי הכדורגל בשבת עדיין מעורר מחלוקת. כל זה בצל חקירתו של יושב ראש הקואליציה דוד ביטן, שמחר כאמור צפוי להמשיך לחקר, ולמרות הפרסומים חוזר ומדגיש כי אין בכוונתו להתפטר. אז האם הקואליציה בכיפון? אומר שלום לחברת הכנסת שרן השכל, שלום לך מהליכוד. שלום, ערב טוב. אני הייתי אתמול בכנסת, טיילתי, סיירתי, אפילו נפגשנו, ואני חייב לומר שהאווירה לא ממש נעימה שם. תראה, הימים הם לא פשוטים, זה לא קל מה שקורה כרגע. אני באמת גם מאחלת לדוד ביטן, שעושה עבודה נהדרת כיושב ראש הקואליציה. אני מאחלת לו שיצא חף מפשע, שבאמת הדברים יסתיימו כמה שיותר מהר ושהוא יצא זכאי. עם זאת, אנחנו ממשיכים בהילוך כרגיל, ממשיכים עם החקיקה, ממשיכים עם הרפורמות שאנחנו מובילים, וככה אנחנו פועלים. כן, אבל כמה מטלטל אתכם שם בליכוד הסיפור הזה? גם חקירת יושב ראש הקואליציה, גם חקירתו של ראש הממשלה שלא יורדת מהכותרות, צריך לומר, תקשורת בימים האחרונים, והאופוזיציה, הייתי אתמול בישיבות הסיעות, אתם במרכז השיח שלהם, הרחוב שמתחיל שוב פעם לצאת הרחוב, כמה העניין הזה מעסיק אתכם? תראה, אני מאוד גאה בראש הממשלה ששם את העניינים האלו בצד, ובצורה מדהימה ממשיך לנהל את כל ענייני המדינה, חוץ, ביטחון, כלכלה וכולי. ישבנו איתו בדיוק ביום שני, במשך 3, כמעט 4 שעות בוועדת חוץ וביטחון, לתדריך על מדיניות חוץ, מדיניות ביטחון, באמת סקירה נהדרת על הפעילות ועל ההתקדמות של המשרדים הרלוונטיים. אנחנו, כמובן שהכל נמצא בצל, אני מאמינה בחפותו של ראש הממשלה, אנחנו שומעים פעם אחר פעם שאין באמת עניין פלילי בראש הממשלה, ואני מקווה שהאמת תצא לאור כמה שיותר מהר. טוב, אז בואי תסתכלי רגע על המסך יחד איתי, סקרים שככה מתפרסמים בימים האחרונים, לפיהם הליכוד עדיין שומר על כוחו, אבל לצידו מתחילות לבצבץ להן מפלגות האופוזיציה, יש עתיד והמחנה הציוני, שלא מפסיקות להצעיר. האמת שאחד מהם לא סגור על עצמו. בימים זוגיים הוא עם גבאי, ובימים אי-זוגיים הוא עם נתניהו, אי אפשר להבין, זה יש עתיד כמובן. והמועמד המתאים ביותר לראשות הממשלה, אני חייב לומר, או שהעם שלנו מפוצל באישיות שלו, כי מצד אחד הליכוד מאבד את כוחו, מצד שני ראש הממשלה בנימין נתניהו לא מפסיק לאבד את אמון הציבור. נכון. איך את יכולה להסביר את הנתונים? כי ראש הממשלה עושה עבודה נהדרת גם בתחום המדיני, גם בתחום הכלכלי, גם במדיניות החוץ. ואלו התוצאות באמת של ראש ממשלה טוב. באמת, נועם, סקרים, מה שקורה היום לא קורה מחר. אנחנו תמיד יודעים שבעת של משברים המנדטים כאילו יורדים, יום למחרת הם עולים. תקופה של בחירות זה משהו אחר לגמרי. אי אפשר להשוות את הסקרים שאתה רואה היום למה שיהיה בבחירות, ואני כן מאמינה שכאשר נעבור את המשוכה הזו, שרן, תסכימי איתי, חברת הכנסת השכל, תסכימי איתי שחלק מהחוקים שאתם מעלים ביום ראשון לא נראים אותו דבר ביום חמישי, ובכלל לא מגיעים להצבעות. יש כאן משהו שהאופוזיציה יודעת לנצל היטב, וזה יכולת גם לשתק את הקואליציה בהקשר הזה. תראה, לפחות בעבודה פרלמנטרית. תראה, אני חושבת שקודם כל האופוזיציה עושה את עבודתה נאמנה. עם זאת, גם בעניין החוק, ראש הממשלה לפני, נדמה לי חודשיים, הצהיר בדיוק את אותו דבר שהוא הצהיר לפני כמה ימים, שהוא לא מעוניין בחוק הזה, שהחוק הזה מיותר. כן. ומה שהוא עושה לפני כמה ימים בסך הכל חזר על הדברים. כמובן שבצל החקירות והבלגן עם דוד ביטן, כן. העניינים קצת יותר נהיים מורכבים. אנחנו נראה איך זה קורה. אני חושבת שהמפלגות החרדיות, שבעצם מנצלות עכשיו כדי לשאת ולתת ולמשוך עוד קצת, בעצם מפלג ויוצר קרע בתוך העם שלנו. עם כל הכבוד, עניין דתי הוא עניין פרטי. יש לנו עוד דקה אחת לרעיון הזה. אני חייב להיכנס, אולי תכניסי אותנו לקבוצת הוואטסאפ שלכם בליכוד שם. כשהיום אחר הצהריים מתחילים לצאת הדיווחים לפי נשיא ארצות הברית הולך להכריז על ירושלים או כבירתה של ישראל, אולי אפילו להעביר את השגרירות.
מה קורה שם? איך אתם רואים את הדברים? תראה, ראש הממשלה העביר את עמדתו כבר כמה פעמים לנשיא ארצות הברית. נשיא ארצות הברית מעודכן. אנחנו נשמח לראות אותו מעביר לירושלים את השגרירות בהקדם. זה נראה כאילו הוא הולך לדחות את זה שוב. אבל כמובן שהוא מצהיר על ירושלים כבירתה של ישראל, שזה יהיה באמת הצהרה נהדרת. עם זאת, לקחת את זה בפרופורציות. בכל זאת, אתה יודע... מה פרופורציות? זה רגע היסטורי. תראה, עם כל הכבוד, ירושלים היא לב ליבו של המסורת, של הדת, של התרבות, של ההיסטוריה היהודית. טוב. היא תמיד הייתה והיא תמיד תהיה הבירה שלנו, בין אם נקבל הכרה מהמדינות הבינלאומיות, מהזרה הבינלאומית או לא. ועדיין. חברת הכנסת שרן השכל, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. ואם כבר אנחנו בענייני סקרים וכהנה, אנחנו רוצים לציין שגם היום וגם מחר עדיין מתקיים משאל בחירות ענק בערוץ 20, כאשר מעל 15,000 גולשים כבר הצביעו. אתם מוזמנים להיכנס לאתר, להצביע בכל שעות היום. התוצאות יפורסמו כאן מחר.